לשולחן עגול 5, תודה רבה רבה על התרומה המדהימה שלכם. היא באמת מאוד משמעותית להמשך הלחימה שלנו ולשמירה על חיי אדם. תמשיכו לעשות טוב כמו שאתם עושים, ועם ישראל חי. שולחן עגול 5, תודה רבה, אוהבים אתכם, כל הכבוד. תודה רבה לשולחן עגול 5. לקראת ערב שישי רצינו קצת להראות לכם איך כל התרומות שלכם כשהן מגיעות אלינו, הן לאחר מכן מגיעות ללוחמים בתוך הרצועה עכשיו. בואו תסתכלו אלעד, בואו, כל האוכל שתרמתם נמצא לאחר חימום ונכנס איתנו על גבי שיירה לוגיסטית לתוך הרצועה. בואו תראו איתי, אוקיי, יש לנו פה כמה מסעיות שנכנסות ומשטחים עם המון ציוד. אלעד, בואו תראה, גם זה משטח שיפרק עוד שעתיים אצלנו בפלוגה, גדוד 420. תראו כל הטוב הזה שייכנס פנימה. מעריכים מאוד ונערכים להמשך עשייה ופעילות. שבת שלום. לשולחן עגול 5, תודה רבה על התרומה האדירה, אוהבים אתכם המון ומעריכים מאוד מאוד. עם ישראל חי! גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיאיר לך את עצמך, את הדרך הביתה. תמיד זה הכי חשוך לפני הזריחה. מיליון רכים